התכנסנו היום לחשיבה משותפת כתוצאה ממגפה קשה שהחברה הישראלית מתמודדת איתה. ולא, אני לא מדברת על הקורונה, זו אכן מגפה קשה שכבר שנתיים מכה בנו, אלא על מגפת האלימות והבריונות במערכת החינוך שטרם מצאנו לה פתרון. ולמה בעצם? אל מול מגפת הקורונה התגייסנו כולנו, משרד החינוך, המורים, ההורים, התלמידים והקהילה. התאמנו שיטות הוראה לצרכים שונים, עברנו ללמידה מרחוק, הכנו תוכניות לימודים בלי סוף. במשך כל הזמן הזה היינו כולנו עם היד על הדופק. נכנסנו לבתי התלמידים, דבר שאני מבקשת שנזכור את זה כשאנחנו מדברים על תוכניות כנגד אלימות. אז נכנסנו לבתי התלמידים, הפכנו את ההורים לשותפים מלאים ללמידה. חוקרים יצירתיים התגייסו מיד לחקור לעומק ולרוחב את ההשלכות של הקורונה על ילדינו. בדידות, נשירה, מצוקות נפשיות, עייפות והתמכרות למסכים. בדקנו ועודנו בודקים את ההשלכות ארוכות הטווח של המגפה מבחינה בריאותית, נפשית, חברתית וכלכלית, וכל העת אנו פועלים לאורם של הממצאים המעודכנים. הגדרנו היטב את המטרה, את האתגר. ישנו ניסיון תמידי בלתי פוסק להתמודד. טובת הילדים היא שמנחה אותנו, ואנו עושים הכל על מנת לתקן. לעומת זאת, בפנדמיה של האלימות והבריונות, אנו מתמודדים כאילו מדובר בגזרת גורל, באיזושהי פגיעת ברק שאנחנו לא יודעים מה לעשות איתה. כמובן, אנחנו מגלים אמפתיה, בעיקר כאשר מקרי קיצון מגיעים לתקשורת. כולנו הוזלנו דמעה וחיבקנו את הנערה ליאן מבאר שבע. מה קרה איתה? משהו שצריך להזכיר לנו מהסיפור של דוד גרוסמן על עיין ערך אהבה למומיק. אם אתם זוכרים את הסוף, מומיק עולה כיתה, אבל לא בבית ספרנו. מה קרה עם ליאן? עברה בית ספר. אותה הכנסנו לאיזשהו בידוד. לא את כל הכיתה, ולא את כל הבית ספר עם המורים, אלא מה עשינו? אותה, she's a problem, העברנו. מקרים כמו של ליאן אבל מתרחשים מדי יום באלפי בתי ספר ברחבי הארץ. חרמות על ילדים, אלימות, השפלות. רוב המקרים הללו נותרים באפלה, ורק אם זה מגיע לביתנו, אנו זועקים. עידן הרשתות החברתיות המורכב כל כך, הפך את האלימות, כמו ששרה דיברה, לנפוצה עוד יותר משהייתה קודם. ונדמה לנו שאין לנו כל שליטה. אבל כפי שאנחנו מנסים לעשות בבית ספר לחינוך בקריה, אני רוצה עכשיו טיפה לדבר על המניעים לשורשיה של האלימות. ברוב המקרים, הילדים שמותקפים, אלו שהם קצת שונים. כל קבוצה באופן טבעי מתגבשת סביב מכנים משותפים מסוימים, אבל הם משאירים בחוץ ילדים שחורגים ממחנה המשותף. זה יכול להיות מראה, סגנון דיבור, התנהגות וכל דבר אחר. The groups cohere around outing somebody else. אני לא ידעתי איך להגיד את זה בעברית. ברגע שילד מוגדר כשונה, לא משנה מאיזה אספקט,
דמו מותר. הקבוצה מרשה לעצמה, נותן לעצמה לגיטימציה לנהוג בו באופן שונה. מישל פוקו אומר, If you are not like everybody else, then you are abnormal. If you are abnormal, then you are sick. He says these three categories, not being like everybody else, not being normal, and being sick, are in fact very, very different. But in our culture today, they have been reduced to the same thing. בחלק ניכר מהכשרות המורים, המנהלים ואנשי החינוך בכלל, וכל מה שקשור לתפיסות חינוכיות קלאסיות ולפסיכולוגיה הקלאסית, אנחנו צריכים לדעת שהם מושתתים על התפיסות של מי ראוי ומי לא, מי זקוק לעזרה ולמי אין צורך בכך. תפיסות דיכוטומיות, חד משמעותיות וברורות מדי. ולכן, כמו שאני אומרת, הדבר כבר הוטבע עמוק בתפיסות חינוכיות ופסיכולוגיות קלאסיות, עד כי נעשינו עיוורים. ישנם מבחני אינטליגנציה תלויות תרבות, שמותירות בחוץ כמעט כל מי שמגיע מתרבות אחרת, שאינה מדברת אותה שפה בדיוק, או אותה, במיוחד אותה שפה תרבותית. ישנם מדדים לקביעת מכוננים או מצטיינים, שמושתתים על חוזקות של הילדים מבתים החזקים או מהתרבויות החזקות. אז ככה, בפני שוני, in the face of differences, a hierarchy was formed from Freud onwards. If there is a difference, there has to be, in these people's theories, a better or a worse. יותר מפותח, פחות מפותח. בדבר הכי בסיסי שפרויד עושה כשהוא מגלה הבדלים בין המינים, מיד, בתוך two paragraphs, לא יותר מזה, הוא כבר מדבר על היררכיה. יש שיש להם וזה יש שאין להם. יש יותר ויש פחות. מבלי לשנות את התפיסות הבסיסיות של הקולקטיב בקרב הילדים, לא ניתן לשנות את המציאות, לא באופן משמעותי. השיפוט של נורמליות ואבנורמליות מוצג בכל מקום, כדבר שהוא מובן מאליו. העבודה שלנו כאנשי חינוך היא לשנות את שיטת החשיבה הזאת, להתכונן לרגע לעומק, בואו נתבונן, סליחה, בעומק, מה המשמעות של ה-bell curve, של העקומה, איך זה מתורגם לעברית? העקומה הנורמלית. ומי לא נמצא בפנים? מה הביטוי? סטיית תקן, זה לא רק אבנורמליות. נשמע ונבין, כשאנחנו מדברים על politically correct language שיכול לפגוע, מה המשמעות להיות סוטה? אצלי בבית אני רק צריכה להגיד על המקרר ועל כל מיני מקומות, יש לי מגנטים שאומר, normal is just a setting on the washing machine. אם נבחן את מסלול שעוברים ילדינו, נגלה שבדרך לבית ספר אנו מכשירים ילדים קטנים עם הווסטס הצהובים האלו לעזור להם לעבור את הכביש. יש שומר שמגן עליהם, אסור שאנשים לא טובים ייכנסו למערכת. יש לנו יועצים חינוכיים שהם כל כך overworked. מי שומר על הילדים בפנים? היכן כל מנגנוני ההגנה הללו וכל הנוגע לאלימות בתוך הבית ספר? עכשיו, ישנם כל כך הרבה תוכניות למניעת אלימות ש... אנחנו לא צריכים עוד תוכנית למניעת אלימות. כלומר, אנחנו פשוט יכולים לראות את הפלתורה, חבל להוציא על זה עוד כספים, כדי לעשות עוד תוכנית למניעת אלימות. אנחנו צריכים לנסות להבין, קודם כל,
למה לא אימצנו אותם? ולמה כל כך קשה ליישם אותם? אז אני תכף גומרת, אנו צריכים לדעתי לחזור גם לשורש, להבין מהיכן צומחת האלימות, מהיכן צומחת התפיסה שלנו על מהי קבוצה, ואיך אנו מתייחסים לאחר. אני רוצה לקוות, כשהשרה שאלה אותי, מה מיוחד ביום הזה? אמרתי לה שאנחנו מנסים לעבוד על המחר. המיוחד של היום הזה הוא שיש אצלנו בקריה מחר, מחרתיים וכל השנה. ובהצלחה לנו היום ותודה.